צהריים טובים, אני אדבר על הנתונים שיש היום לגבי הקורונרי סינוס רדיוסר כ-Device Based Therapy לאנגינה פקטוריס, אני אדבר על האינדיקציות ועל הנתונים הפרה-קליניים והקליניים, אני לא אדבר על המכניזם אוף אקשן היום. אז אנחנו מדברים היום, כל היום, על קרוניק אנג'יינה, אנג'יינה שהיא עמידה לטיפול ברווסקולריזציה ובתרופות, מדובר בתופעה מאוד שכיחה, בדרך כלל שואלים אותי איפה יש חולים כאלה, אז תכף אני אראה לכם איפה הם. ובעיה רפואית ציבורית גדולה בחולים שלא רק הם לא קנדידטים לרווסקולריזציה, אלא גם בהרבה מאוד חולים שעברו רווסקולריזציה מוצלחת, ותכף נראה מה גודל הבעיה. תעוקת חזה מופיעה כמובן בחולים עם אובסטרקטיב קורונרי ארטרי דיזיז, אבל היא גם שכיחה באנשים עם מייקרו-וסקולר אנג'יינה, שהעורקים האפיקרדיאליים שלהם פתוחים, וחולים עם היפרטרופי קרדיומיופתי, וחולים עם דיאסטוליק דיספונקשן. אז חולים עם כרוניק אנג'יינה הם או כאלה באמת שהם לא מועמדים לרווסקולריזציה, או אנשים שממשיכים לסבול מתעוקה למרות רווסקולריזציה מוצלחת. רווסקולריזציה, כמה שהיא מוצלחת, מסתבר שהיא מורידה תעוקה רק בשני שליש מהחולים. שליש מהחולים אחרי רווסקולריזציה מוצלחת, אני לא מדבר על אלה שלא הצליחה רווסקולריזציה. אבל אנשים אחרי רווסקולריזציה מוצלחת, האנג'יינה מפסיקה רק בשני שליש מהחולים. זאת עבודה שהתפרסמה בסוף 2017 בג'ק. בדקה את ה-quality of life של אנשים עם left main ו-triple vessel disease, חולים כמו שהיו בסינטקס, ואתם רואים שלאורך הזמן כל שתי עמודות כאלה, זה אחד זה קבג' אחד PCI, לאורך הזמן מחודש, שנה, שלוש שנים עד חמש שנים, יש באופן קבוע residual angina של בין 25% ל-30% מהאנשים שעברו רווסקולריזציה, לא משנה איך, והוגדרה כמוצלחת. כתב על זה פטריק סירוז אדיטוריאל ביורו אינטרוונשן, הוא כותב Recently the presence of residual angina pectoris post-procedure has emerged again as a major target. In most trials up to 25% of patients continue to have angina pectoris. אותם מספרים. הפרוגנוזה של האנשים האלה עם stable angina היא טובה, זה העבודה של טים הנרי, שמראה שאנשים עם stable coronary artery disease, הפרוגנוזה שלהם טובה. הם לא מתים מהמחלה הזאת. אז אם הם לא מתים מהמחלה הזאת ואיכות החיים שלהם ירודה, הטארגט של הטיפול שלנו צריך להיות לא להאריך להם, לשפר להם פרוגנוזה, אלא לשפר להם את איכות החיים. הקורונרי סינוס רדיוסר, למי שלא מכיר, זה דיווייס שמטרתו בדיוק לעשות את זה, לשפר את איכות החיים של חולים עם תעוקת חזה. מדובר בדיווייס שיש לו צורה של שעון חול, עשוי מסטיינלס סטיל, בלון אקספנדבל, מה שנותן לו את הצורה הזאת של שעון חול, זה הבלון בעצם. יש גודל אחד שמתאים לכל החולים, שולטים על הכתרים האפרוקסימלי והדיסטלי בעזרת הלחץ בתוך הבלון. באמצע זה תמיד 3 מילימטר. למה זה 3 מילימטר? זה, התשובה לזה היא היסטורית, לא ניכנס לזה עכשיו. למי שלא מכיר, אז תכירו, זה הקורונרי סינוס, מצד שמאל, זה אנג'יוגרפיה שנעשית ב-30 LAO עם מלטיפרפס קטטר, רואים את הקורונרי סינוס, את הפתח מה-right atrium, את הענפים שמנקזים את הטריטוריה של ה-right coronary artery, את הענפים שמנקזים את הטריטוריה של הסירקונפלקס ואת ה-great cardiac vein שמנקז את ה-LAD, הסירקונפלקס ארטרי הולך פה במקביל באזור הזה. זה קורונרי סינוס בזמן ניפוח השתלה של הרדיוסר, רואים את הווייר בגרייט קרדיאק ויין, ורואים הזרקה של חומר ניגוד דרך הגיידינג קטטר, ורואים קצת אובר אינפליישן. זאת אומרת, אנחנו עושים, משתלים את הרדיוסר שהוא קצת אוברסייז, ואחרי השתלה מיד, בצד הזה, רואים את האוברסייזינג של הפרוקסימל והדיסטל רדיוסר, ובאמצע היצירות. בדרך כלל, לא רואים יצירות מיד אחרי השתלה, כי הדם זורם מסביב לסטרץ. האוברסייזינג והנזק שאנחנו גורמים לדופן של הווריד, על ידי האוברסייזינג של הרדיוסר, גורם לתהליך של injury-induced tissue growth, רקמה גדלה כתוצאה מהנזק שגרמנו, מכסה את הסטרץ של הסטנט, כך שנוצר pressure gradient רק כעבור כ6 שבועות. ורק אז, בדרך כלל,
המטופלים מתחילים להרגיש את ההבדל. מבחינת נתונים פרקליניים, אתם רואים פה לב של חזיר עם השתלה של רדיוסר כאן, בתוך הקורונרי סינוס, רואים, אפשר לראות כמה הדופן של הקורונרי סינוס דקה ושקופה, זה חודשיים אחרי ההשתלה, אפשר לראות שאז הסטרץ מכוסים ברקמה, ואז נוצר מפל לחצים, שאתם רואים פה מפל לחצים של בערך 5 מילימטר כספית, מסביב לחלק האמצעי של הרדיוסר, וכאן אתם רואים לראות ניסוי בחזירים, עם איסקמיה, זה דוביוטמין אקו, עם קונטרסט אקו, קונטרסט אקו, סליחה, שמוזרק לשורש האורטה, אז כאן רואים את האיסקמיה הקשה שיש באזור של הסירקומפלקס, 6 שבועות אחרי השתלה של רדיוסר, אין איסקמיה בכלל. זה היה ניסוי בחיות שדחף אותנו לעשות את ה-First in Man study. ה-First in Man היה open label, 15 חולים, שאצל החולים ראו ירידה משמעותית ב-CCS קלאס אחרי 6 חודשים ואחרי 3 שנים. זה פורסם בזמנו בג'אק, היו גם נתונים אובייקטיביים, דובוטמין אקו אתם רואים וטליום סטרס הראו ירידה בכמות האיסקמיה אחרי 6 חודשים ואחרי 3 שנים. נתונים ב-CT אנג'יו, פה רואים את ה-CT אנג'יו אחרי 3 שנים, ויש לנו עכשיו נתונים 12 שנה של CT אנג'יוגרפי על כל החולים שעברו פרסט אין מן, קודם כל לא מת אף אחד, כל הרדיוסרים פתוחים, אף אחד לא נחסם, אין שברים, אין טרומבוזיס, אלה הנתונים מהפרסט אין מן. אחרי הפרסט אין מן נעשה רנדומייז, שם קונטרול טרייל, לפני האורביטה, שהחולים ולא הרופאים ידעו אם החולה קיבל או לא קיבל את הרדיוסר. התוצאות, קודם כל החולים היו הרבה יותר קשים מהחולים של האורביטה, אתם רואים 80% מהחולים היו פוסט קייבג', מספר ממוצע של PCI היה בין 3 ל-27 חולים, 27 PCI, כל החולים היו דרגה 3 ו-4 CCS קלאס, והנה התוצאות, התוצאות של העבודה הזאת שאני חושב שאתם מכירים, הייתה של 35% מהחולים הפכו בעצם להיות אסימפטומטיים לגמרי, ירדו בשתי דרגות של CCS קלאס, שזה היה הפריימרי אנדפוינט, 71% מהחולים השתפרו בלפחות קלאס אחד, והנה לכם הפלציבו אפקט, חנוך שאלת אותי קודם, 42% פלציבו אפקט, זאת אומרת 42% מהמטופלים שלא קיבלו רדיוסר הרגישו יותר טוב. יש הרבה פלציבו אפקט. מה קרה מאז הקוסירה טרייל? אז יש הרבה נתונים קליניים שהצטברו בינתיים, זה מחקר פוסט מרקטינג שנעשה באירופה, המטרה היא לגייס בצורה פרוספקטיבית ורטרוספקטיבית על אנשים שהושתלו בעבר, 400 חולים עד היום גויסו 155 חולים, ותראו את התוצאות, למעלה התוצאות של הקוסירה ולמטה התוצאות של הסטאדי היום, התוצאות הן זהות בעצם, אתם רואים שלפני בבייסליין, בקוסירה כל החולים היו דרגה 3 ו-4, ב-Every Day Practice זה 2, 3 ו-4, אבל אחר כך רוב החולים הם דרגה 1 ו-2. אלה התוצאות של הקוסירה מבחינת דרגת תעוקה, אז אמרתי לכם 35% השתפרו בשתי דרגות, 71% השתפרו בדרגה 1, תראו מה קורה בדיילי לייף, אותם מספרים, 34% משתפרים בשתי דרגות, זאת אומרת הופכים בעצם להיות אסימפטומטיים, וכמעט 80% משתפרים בדרגה 1. אנחנו יודעים שיש 20% non-responders לרדיוסר, התפרסם עכשיו לפני חודש מאמר ב-Euro Intervention שמסביר, מנסה להסביר למה יש 20% non-responders לרדיוסר. זה מאמר שעומד להתפרסם שמרכז נתונים של כמעט 150 חולים משלושה מרכזים מסן רפאל במילאנו, מאנטוורפן והמרכז שלנו בתל אביב, ואלה התוצאות, זה חוזר על עצמו, יש חולים שהם דרגה 3 ו-4 הופכים להיות דרגה 1 ו-2, מספר הטיפולים, התרופות, האנטי-אנגינוטיות יורד בצורה משמעותית, ודרגת התעוקה יורדת בצורה משמעותית. אם מסתכלים על מדדים יותר אובייקטיביים, כמו 6-Minute Walk, כאן 6-Minute Walk וכאן Seattle Angina Questionnaire, יש שיפור בכל הפרמטרים של האנג'יינה קוויסטיונר ושל ה-6-Minute Walk. זאת עבודה שהתפרשמה בג'אק קרדיו וסקולר אינטרוונשן, לא מזמן.
על מהמרכז בסן רפאל של אנטוניו קולומבו וג'ניני. קודם כל אפשר לראות שהפעולה היא מאוד בטוחה, אין סיבוכים. לא רואים שום סיבוכים בפעולה הזאת, לא בטווח הקצר ולא בטווח הארוך, וזה רואים לאורך כל ההיסטוריה של השימוש במכשיר הזה. והתוצאות הם שוב, ירידה משמעותית בדרגת התעוקה, שיפור משמעותי באיכות החיים בכל הפרמטרים של עשיית לנג'יינה קוסטשנר, ושיפור במדדים היותר אובייקטיביים כמו 6 minutes walk. הם עשו דבר מאוד מעניין שאף אחד אחר לא עשה, הם בדקו פרמטר של מיוקרדיאל פרפיוז'ן ב-MRI, והם ראו, אם תסתכלו פה למטה, הם בדקו בבייסליין את המיוקרדיאל פרפיוז'ן ב-MRI, ואחרי 4 חודשים, וראו שיפור של 48% בזרימה המיוקרדיאלית לאזור האיסכמי, שזה פרמטר אובייקטיבי פר אקסלנס. הם עשו עוד משהו, זה מאמר אחר שהם פרסמו מאותה קבוצה שם, דרך אגב, הרדיוסר הפך להיות כל יום שישי, משתילים בין 4 ל-6 רדיוסרים, זה הפך להיות חלק מהפרקטיס שלהם, לכן יש להם המון ניסיון. פה הם לקחו חולים שחזרו עם תעוקת חזה, אחרי בייפס או אחרי PCI, צינטרו אותם וראו שהעורקים שלהם פתוחים, שהסטנטים פתוחים והגרפטים פתוחים, ועשו להם MRI והיה להם איסכמיה. בפרפיוז'ן MRI השתילו להם רדיוסר. התוצאה די מדהימה, חולים עם מייקרו-וסקולר אנג'יינה קלאסי, עם עדות אובייקטיבית לאיסכמיה, שיפור משמעותי בכל הפרמטרים של תעוקת חזה, 6 minutes walk, ושיפור משמעותי ב-MRI פרפיוז'ן. זאת אומרת, האיסכמיה חלפה להם אחרי השתלת רדיוסר. חוץ מחולה אחד שאתם רואים פה, חולה מספר 5, שלא השתפר, כקבוצה וכל יתר החולים השתפרו בצורה משמעותית. אלה התוצאות שלנו מתל אביב, וזה מאמר שהולך להתפרסם ביורו אינטרוונשן. 48 חולים, אז אני מראה כאן את הנתונים שוב של שיפור משמעותי בדרגת התעוקה, חולים שהיו רק קלאס 3 ו-4, הפכו להיות כמעט רק קלאס 1 ו-2, סיאט לנג'יינה קוסטשנר איכות חיים משתפר בכל הפרמטרים, אבל תסתכלו כאן על נתונים אובייקטיביים. Exercise duration משתפר בצורה משמעותית, 6 minutes walk משתפר בצורה משמעותית, Ejection fraction במאמץ משתפר בצורה משמעותית, ו-Wall motion stress index במאמץ גם הוא משתפר בצורה משמעותית. זאת אומרת, יש לנו שיפור לאורך כל הדרך, עם תוצאות כמעט זהות מכל המרכזים, מכל העבודות, שיפור גדול באיכות החיים, אבל גם בפרמטרים אובייקטיביים כמו אקו במאמץ ו-MRI. מילה אחרונה לפני שאני מסיים, אמרתי את זה קודם בהערה שלי, מאוד חשוב לשים את מה שאנחנו קוראים patient centers health status. מה המצב החולה? איך אנחנו משפרים את איכות החיים של החולה עם הטיפול שאנחנו נותנים, אם זה סטנטים או אם זה טיפול אחר שאנחנו נותנים? והרדיוסר הוא דוגמה לטכנולוגיה חדשה שבאה לעשות בדיוק כזה, לשפר את איכות החיים של החולה ולאפשר לו ללכת לסופרמרקט בלי לעצור 3 פעמים בדרך ולשים ניטרוספיר מתחת ללשון. תודה רבה. תודה רבה.